שמח, איזה כיף שאתם מתכוננים לערוך את הסדר, ובאמת חג מאוד משמעותי, החג שבו הפכנו לעם, במידה מסוימת זה יום העצמאות שלנו, ואנחנו בשבת Unplugged, כל הרעיון שלנו זה להכין מוצרים שעוזרים למשפחה להתנתק מהסלולרי ולהתחבר אחד לשני ולהתחבר לסיטואציה המשפחתית. כמו לחגים אחרים וכמו לכל שבת בשנה, יש לנו ראנר מיוחד, יש לנו מעל 60 ראנרים שמיועדים לכל שבת בשנה ולחגים השונים. אנחנו גם מאפשרים אגב לעשות הקדשות אישיות על הראנרים למי שרוצה לרכוש לאירועים משפחתיים. אבל אנחנו נתמקד בראנר של פסח ובאופן שבו הוא עוזר לנו לנהל את חג הפסח. הוא מגיע בתוך הגליל לזה. ואנחנו פורסים אותו על השולחן, ואתם תראו שמיד כשאתם תפרסו אותו על השולחן, כבר התחיל לעורר עניין. הקטנים שלא קוראים עדיין, ירוצו לפינה של מצאת ההבדלים, ומיד יתחילו לחפש את ההבדלים בין התמונות ולהרגיש שהם חלק מהחוויה המשפחתית. יש תוכן סביב השולחן שהם מסוגלים לשלוט בו לבד בלי תיווך של מבוגר. וחלק ילכו לפינה של הקומיקס. וחלק ירצו לשיר ביחד, ויש להם פה בראנר איזושהי הזדמנות לשיר. וחלק יעדיפו משחק שעובר מסביב לשולחן ומאפשר לכולם להשתתף. הראנר בנוי ככה שבעצם התובנות קופצות כמו פופקורן מסביב לשולחן. כל משתתף יכול לראות פינה שמדליקה אותו ולהציע אותה כפעילות לשולחן כולו. סביר להניח שאתם לא תמצאו את כל הראנר בליל הסדר, שממילא זה לילה שמלא בתכנים חשובים אחרים. אז אתם מוזמנים להשאיר את הראנר, הוא עמיד, אפשר להשאיר אותו כל החג על השולחן, וליהנות ממנו גם בכל המועד, גם בשבת וגם בחג השני, השנה זה יוצא אותו דבר, ולמצות את התכנים ואת השיחה שמוצעת בו. אני הכי אוהבת בראנר של פסח שתי פינות, שעליהן אני רוצה לדבר עם הילדים שלי. אחד, זה רגע של שיח, שבעצם שואל אותם, אנחנו עכשיו מבארים את החמץ החיצוני לנו, אבל מה עם החמץ הפנימי? איזה חמץ פנימי אתם רוצים לבאר מעצמכם השנה הזאת? כדי להתחיל התחלות חדשות, מאוד מעניין אותי לשמוע מה יש להם להגיד. והדבר השני, רגע של שיתוף. דיברנו הרבה הלילה הזה, על כל מה שקרה למשפחה שלנו בעלייה ארצה, ולאומה שלנו ביציאה ממצרים. אבל איך אתם חושבים שאתם תרצו לנהל את שולחן הסדר שלכם, כשאתם תהיו גדולים? אלה שני דברים שחשוב לי להעביר לילדים, ואני מאחלת לכולכם חג שמח והרבה הנאה מסביב לשולחן.